והמשנה באבות אומרת, ועל כנמר, וקל כנשר, וגיבור כארי, אז כנמר. אומרים ליהודי, לך תהיה אז. אני צריך להיות אז? אדרבה. הגמרא אומרת שיש שלושה סימנים ביהודי. אם אתם רוצים לבדוק אם הבן אדם הזה שורש אברהם, יצחק ויעקב, מזרעו של אברהם, יצחק ויעקב, שלושה דברים. ביישנים, רחמנים וגומלי חסדים. יהודי הוא ביישן בטבעו, ופה אומרים לי חז"ל, תהיה אז פנים. אז, כנמר, גיבור כארי, הם מדברים על הנקודה הזו, אחים יקרים שלי. לפעמים אתה יודע בתוך תוכחה שאתה יכול עכשיו לפתוח עסק, ויש לך את התכונות ויש לך את היכולות, אבל אם הגענו למסקנה שזה מה שבורא עולם רוצה בשבילך, זה מה שהוא רוצה בשבילך, זרוק את הפחד, אל תראה אף אחד ממטר, רוץ כמו מטורף, אלוקים כבר יגשים לך את המשאלות, אל תפחד. הפחד משתק אותך מלעשות דברים שאתה בסופו של דבר אומר, ריבונו של עולם, איזה מזל שעשיתי את הצעד הזה. רק מה, כדי להגיע לזה אתה חייב לדעת להתמודד עם הפחדים שבתוכך ותוכל להצליח. אותו דבר בחורה או בחור שרוצים להתקדם בעבודת השם. הוא רוצה לשים כיפה על הראש. הוא יודע שזה נכון. הוא רוצה לברך שהכל נהיה בדברו, הוא מתבייש, כל פעם הוא שם יד, הוא לא שם כיפה על הראש. מה מונע ממך מלעשות את הצעד הנכון בשבילך? אתה יודע שזה אמיתי, אתה הולך עם בורא עולם, אתה מפחד עכשיו מה יגידו עליך אנשים. הפחד הזה עושה לנו בית ספר. הוא לא נותן לנו ללכת לאן שאנחנו צריכים להגיע. ואחרי 120 בורא עולם הראה לך את החיים שלך, יגיד לך, תשמע, פה הפחד הפיל אותך. יכולת לעשות צעד, ידעת את האמת, הפחד שלך ניצח אותך. אם לא היית מפחד, החיים שלך היו שונים לחלוטין. אותו דבר בן אדם שיש לו אישה, הוא חי איתה, הוא רוצה להתחתן, הוא מפחד מהכסף. אתה פחדן. יש לך אישה מתחת ליד, כסף? אתה לא מתבייש בשביל כסף? אז תאכל לחם ומרגרינה. תאכל לחם ומרגרינה, מה יקרה לך? ממה אתה מפחד? עשית צעד נכון והתחתנת עם אישה, למקום חס ושלום לחיות במקום שהוא לא מותר, אסור. עשית צעד נכון, מה נראה לך? השם יעזוב אותך? לא, נהיה לי עכשיו פילוסוף. אני אלך ואני מה יהיה, ואיך יהיה לי זה, ואיך יהיה לי... זרוק את עצמך אחי, תפסיק כבר עם כל המחשבות האלה. כל האנשים שהצליחו בחיים היו חייבים לעשות מעשים שהיה בהם סיכון. אין סיכונים, אין הצלחות. זה הסרט. בן אדם פתח חנות, כל בן אדם, שוקרברג, בוקרברג, אני יודע, אתה יודע, כל האנשים העשירים הגדולים בעולם, היו חייבים כדי להגיע לאן שהם הגיעו, כולם אומרים וואו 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 וואו, תחזור אחורה, תראה כמה פעמים. הוא היה מול הכרעות, הרות גורל, אתה יודע, וואו, אני אעשה את זה, לא אעשה את זה, הוא יכול להפסיד את כל רכושו מצד אחד, אבל מצד שני הוא יכול להרוויח ולהיות מיליארדר, הלך על זה, וברוך השם, אלוקים בירך אותו. במילים פשוטות, אחים יקרים שלי. וזה אני אומר לרווקים, כל פעם תבדקו אם אתם מבטלים שידוך בגלל פחד. אולי אני לא אוהב אותה, מה אתה נהיית לי פילוסוף בחייך גם אתה, יש לנו כללים פשוטים ממי להתחתן, יש את הכללים, תתחתן, גמרנו. אולי פתאום יגדל הזקן. איך יגדל הזקן? כל אחד עם השטויות שלו. אני אומר לכם, אתם לא מבינים איזה אנשים הזויים נתקלתי. יום אחד, אחד בא אליי, אומר לי, הרב, אני לפני שאני מחליט, אני חייב לפגוש את אמא שלה. אמרתי לו, מה אתה מתחתן עם אמא שלה? מה אתה צריך את אמא שלה? הוא אומר לי, לא, אני אמא שלה אחרי כמה לידות, אני רוצה לראות איך היא תראה אחרי... הלו, מה עובר לך? לא זז לך שם העונות? מה קורה? ברוך השם, טובה בך, יפה בעיניך, צדיקה ירד שמיים, אחרי החתונה, לא יודע, תעשה לה, תקשור לה, לא יודע, תסתדר, רוץ. אנשים הזויים, אתם יודעים כמה רווקים חיים בסרט הזה? בתסביך הזה? אולי היא לא יודעת לבשל, הוא לא יודע את זה. מי יכול להתחתן 100%? מי יכול? אין גבר בעולם, מי שאומר 100, הוא לא מבין מה הוא אומר, אתה לא יודע, אתה הולך לשאול איתו בלילה, אתה לא יודע איך הוא יקום בבוקר, הבן אדם יכול להתהפך, אין 100%. כדי להצליח בחיים שלנו, לוקחים סיכונים. הסיכונים צריכים להיות מחושבים, עוד מעט נדבר. יש בן אדם אומר, תשמע, אוקיי, הרב אמר לא לפחד מכלום, אז יאללה, אני הולך קונה מחר פנטאוס ב-17 חדרים מול הים, הוא עובד בעבודה של 4,000 שקל. הרב אמר לא לפחד, אני סוגר חוזה. אמרתי, תמצא אותו במעצר, סגור שמה וזרקו אותו ו... לא על זה אני מדבר. צריך היגיון, צריך היגיון.